אם אמרו לכם פעם שאתם צריכים אפוסטיל, אין צורך להיעלב. אפוסטיל הוא האישור של מדינת ישראל למהימנות מסמכים רשמיים, כמו צו ירושה, תעודת לידה ועוד הרבה תעודות שלפעמים דורשים מאיתנו בחול, ועד היום מה שהיינו עושים זה לקחת יום חופש, לבקש תעודה מודפסת מהמשרד הרלוונטי, לטייל איתה לירושלים, למשרד החוץ, לקבל עליה אישור אפוסטיל, לשלוח את כל זה לחול בדואר רשום, ואם צריך תרגום, אז צריך עוד אפוסטיל על התרגום שאותו מקבלים רק בבית משפט. חדשות טובות. מסלול האפוסטיל עובר בימים אלה מהפכה דיגיטלית בהובלת משרד המשפטים. מהבית, באמצעות המחשב, תוכלו לבקש אישור אפוסטיל דיגיטלי למסמכים רשמיים או אישורים נוטריונים, לקבל את האישור במייל ולשלוח אותם למדינה בחול גם במייל. אפוסטיל דיגיטלי. מעכשיו זה יהיה פשוט. משרד המשפטים מוביל חדשנות דיגיטלית בתהליכים ממשלתיים.